ספר לנו, תן לנו קצת מבוא. לך על זה. שקופית מעני. טוב חברים, ליאוניד ביקש ממני לתת לכם הרצאה קטנה ליזמות. אני לא יודע אם אני יכול לייצג את היזמים במדינת ישראל או יזמים בכלל, אבל כמו שאתם רואים קצת בקבוצה, אני אוהב לדבר על יזמות ועל הגישה הזאת ולמה זה חשוב לצאת קצת מאזור הנוחות. עשיתי לכם איזושהי מצגת די מגניבה את האמת, אף פעם לא יוצאתי על התחום הזה, אבל יצא משהו די מגניב. אני מקווה שתצאו מפה עם חשק לפתוח איזושהי חברת סטארט-אפ. אז זה בגדול שאנחנו הולכים לעבור במצגת. בואו נתחיל. אוקיי, אז מי אני למי שלא מכיר אותי בפעם ראשונה שנפגש איתי? אז אני בן 28 ובן 7, מתעסק באינטרנט וביזמות, בערך מ-2004, שאז זה היה הפעם ראשונה שהקמתי משהו. אותה קהילת חובבי טיסה שהולכת להיפגש מחר בהרצליה, 50-60 איש והולכים לעשות טיסות, קהילה שעובדת בהתנדבות עם ממוצע של 40-50 אנשי צוות ברגע נתון, כולם מתנדבים, הכל בתרומות. אנחנו למדים טיסה מקצועית דרך סימולטורים, עבד במשרד חינוך, עובדים כל מיני חברות ואיזשהו פרויקט מאוד חברתי שעליו אני עושה הרבה, מה שנקרא, ניסויי ניהול, לבדוק כל מיני דברים, איך מתנהלים כל מיני אנשים שהם מתנדבים. בעיקרון זה המקום שהתחלתי את היזמות שלי. אני עוסק במסחר בשווקים הפיננסיים, בעיקר במסחר אוטומטי. הביזנס שלי היום זה לשבת פה ולטייל, בזמן שיש לי מכונות בכל העולם שסוחרות בבורסה. יש לי עסק בתחום התכנות והפיתוח של זה, זאת אומרת, באים אליי אנשים עם רעיון, חותמים איתי בדרך כלל NDA, אני זה שחותם עם אנשים NDA שאני לא אגנוב להם את הרעיון, כמו ששמעתם בהרצאה לפניי, ואני מפתח להם, אני או הצוות שלי מפתחים להם מערכות אוטומטיות. אז פה נכנס שאני גם קצת מתכנת, לכן הגעתי אליכם ולקבוצה ועוד לפני הכל, כי אני בא מרקע התכנות, והיום אני גם מריץ איזשהו סטארט-אפ, עדיין בשלבי פיילוט, שנקרא סמארטי מניו, אני ועוד חמישה אנשים, אנחנו חמישה אנשים, מפתחים איזושהי אפליקציה למסעדות, להחליף את החוויית... מה? סטארט-אפ. סטארט-אפ וויקנד, כן, אנחנו נגיע לסטארט-אפ וויקנד. אנחנו לוקחים מחוויית נייר והופכים לחוויית שימוש בפלאפון. אוקיי, אז מה זה יזמות? מה זה העקרונות של יזמות? זה הגישה שלי על יזמות, על העולם, על כל דבר שאנחנו רואים פה, התחיל מישהו, יוזמה של מישהו, אז זה התהליך שמניע את העולם, ומצד שני זה אמור להיות גם משהו שמוצאים פוטנציאל כספי או איזושהי הזדמנות עסקית ומממשים את זה. יזמות זה לא רק בוא נזרוק רעיונות לאוויר ולא נעשה כלום, יזמות זה גם לשבת ולקרוא את התחת ולנסות לגרום לדברים לעבוד, מה שבדרך כלל 5-10% מהאנשים שמנסים להרים משהו מצליחים, וזה שתי הכוחות שרצים פה. אוקיי, אז מי הוא היזם? איך מגדירים יזם? חיפשתי הרבה מאוד בגוגל לנסות להגדיר את זה באיזושהי מסגרת. אז זה הגעתי פחות או יותר להגדרה של הבן אדם שהוא עומד מאחורי, או היזם של העסק. אז יכול לתפקד בחוסר ודאות, אתה לא יודע למה אתה קם בבוקר, אתה פשוט צריך, אין לך שום דבר, מישהו שאומר לך מה לעשות. אתה כל הזמן צריך לדחוף את עצמך קדימה. אף אחד לא יגיד לך, לך תעשה, ויש הרבה מאוד דברים שמשתבשים, אתה צריך כל הזמן לנקות הכל, להזיז דברים הצידה ולהמשיך לדחוף את העסק קדימה. מה שאני אוהב לקרוא לזה ראש בקיר, לפעמים יותר מדי, אבל זה בסופו של דבר יזם, הוא לא עוצר בשום לא שום מקבל. צריך לדעת לקחת סיכונים מחושבים. אני בא משוק ההון, אז ניהול סיכונים זה חלק מהביזנס, אבל לקחת סיכונים מחושבים, זאת אומרת, לפני שאתה שם את הכסף של הבית שלך למיזם שלך, תבדוק שאין מיזם מתחרה. אז זה לקחת סיכון מחושב, לבדוק את הדברים לעומק, ולהחליט איך אתה מבצע את הדברים בצורה מחושבת. וכישלונות, מה שאני נכשלתי בחברות שאני פתחתי וסגרתי ופירקתי וחתמתי פירוקים, זה כבר איזה 4-5. אז נכשלים בדרך, עוד פעם, אני דוגמה לכישלון של כל כך הרבה דברים שניסיתי להריץ, אבל שוב, זה חלק מהעניין, אף אחד לא, לפעמים, אבל רוב האנשים לא מצליחים על הסטארט-אפ הראשון שהם הקימו. אבל כל הזמן אתה לומד דברים חדשים, והפעם הבאה אתה כבר במדרגה אחת גבוהה יותר. בקיצור, יזם זה הרוח החיה של המיזם, זה הבן אדם שכל הזמן נותן את האנרגיות שהדברים ירוצו.
אני לא אעבור פה על השאלות האלה, אבל חבר אמרת לעצמי, מה צריך כדי להיות יזם מבחינת התשובות שאתם צריכים לענות לעצמכם? אז זה חלק מהתשובה, חלק מהשאלות שצריך לדעת אם אני יזם או לא יזם. אז מי ששואל את עצמו אם הוא יזם או לא יזם, או עד כמה הוא יזם, כי עוד מעט נגיע שאפשר להיות יזם יותר או יזם פחות, זה השאלות שצריך לענות עליהן. ולראות אם אתם מתאימים, או אתם עם הנפש המתאימה, או עם הרוח החיה של היזמות. ויש פה הרבה דברים שהם, אפשר להגיד גם שאתם לא, אבל לא פעם, למצוא את הבן אדם המתאים לכם שישלים אתכם בדברים האלה. אז הדבר הזה, מי שרוצה לקחת אותו הביתה ולענות לעצמו על השאלות האלה, יוכל לקבל את המצגת. לענות בכן. לענות. בצורה ישרה, עדיף ישרה מאשר כן. אוקיי, אז... לא לעבוד על עצמו. אוקיי, אז בכל זאת, לקחתי עכשיו את העניין של היזם, והיזם מתחלק להרבה מאוד תפקידים, ואמרתי לעצמי, טוב, בואו ננסה לפרק את זה. יש איזה בן אדם שפיתח את התיאוריה הזאת קצת יותר, ולקחתי וסיכמתי את כל מה שנראה לי נכון ומה שהוא הגדיר, למה הטיפוסים שאתה יכול להיות בפרויקט, כי להיות פרויקט זה יכול להיות איש בלי ידע טכני, אבל רק יצירתיות ורעיונות ומחשבות רצות ממקום למקום ולדחוף דברים, אבל בלי לעשות סדר. וכל אחד ממכם, וגם אני ישבתי לעצמי דווקא בזכות המצגת, ולנסות לכתוב לעצמי כמה אחוזים אני מכל דבר. כי בן אדם שיודע לבצע הוראות ולקחת רשימת משימות ולבצע אותה, אני קצת פחות, אוקיי? אני בכלל לא מגיע למצב שיש לי רשימת משימות. אבל אני דוגמה, זה בערך 60-70 אחוז יזם, שממציא רעיונות ומנסה להריץ דברים. אני קצת מתכנן, אני יודע לבדוק אם הרעיון שלי טוב, לא טוב, אם יש פוטנציאל, מה היה המודל העסקי, קצת ככה לחשוב על דברים לעומק, לבדוק את הדברים כמו שצריך. מארגן אני כמעט ולא. אני אף פעם לא עוד לקחת רעיון, או בוא נגיד ככה, רעיון שיתפתח קצת יותר, ולהוריד אותו לרשימת משימות. שאותו הביצועיסט, אם זה אני או הצוות שאני לוקח, או פרילנסרים, אני לא שמי שיעשה את העבודה, יוכל לדעת מה אני רוצה ממנו. אז פה, במקרה הזה, החוכמה היא למצוא יזמים אחרים או שותפים אחרים שיתחברו איתכם, שכל אחד חזק בקטע שלו. אם יש אנשים שיודעים לקחת רעיון ולהגיד, רגע, בואו נרד שנייה לקרקע ונראה מה המשימות, או בואו נראה באמת הרעיון טוב, זה המתכנן. אם זה בן אדם שיודע לקחת את הרעיון שהוא כבר מגובש ולהוציא אותו לרשימת משימות כל יום מה הולכים לעשות, אז זה המארגן. אז תראו איפה אתם, מה חזק אצלכם יותר, מה חזק אצלכם פחות. זאת אנשים שבאמת יכולים לתת לכם את התמונה המלאה של הכל, ואז יש סיכוי יותר טוב שהמיזם באמת יוכל להתקדם. אז קצת העבודה שכל טיפוס כזה עושה, אז כבר קצת אמרתי, אז היזם הוא אדם אופטימי, חולם, לא עוצר בלא, הוא רואה רק את התוצאה הסופית, אבל הוא לא עושה את הדברים הפרקטיים, הוא לא יכול לקחת את הדבר הזה ולגזור לרמה פרקטית. המתכנן יכול לפרט את הדברים, לבדוק אם יש מתחרים, לבדוק מה המודל עסקי, לבנות איזשהו רעיון. אני מתכנן טוב, יש לי מיליון דברים מה צריך לעשות, אבל לא ברמה של פירוט המשימות למחרת מה אני הולך להתחיל לעבוד. מארגן, זה באדם שלדעתי הוא אחד החשובים פה, ביזמות לפי דעתי, אחרי שאני רואה את עצמי. כי לקחת את הרעיון המגובש כבר, שגיבש, נעשה אפילו תוכנית עסקית, ולהוציא אותו לרשימת משימות, ולנהל את האנשים, ולקבוע את הלוז, מה עושים מתי, ועד עד איזה יום יהיה מוכן מה, זה המארגן, וזה דבר שלפי דעתי, הוא מה שבאמת מוציא את הדברים לפועל. כמובן הביצועיסט, עוד פעם אם זה אתם מתכנתים, אז יכול להיות שכולכם ביצועיסטים, שיודעים לקחת רשימת משימות ולגרום לתוכנה הזאת לעבוד, אבל שוב, אם לא מדברים על יזמות, אז הביצועיסט זה... צריך לדעת גם איך לדבר עם הבן אדם הזה שיודע לבצע את ההוראות שלכם או להציע דברים לפועל. כמובן, אם הכל מתחבר וכל אחד עושה משהו טוב בו, אז מגיעים לרמה שגם אין דחיינות, כי קשה מאוד לצאת ליזם ללכת לכתוב עכשיו לוז. לצאת מהנקודת נוחות שלך זה מאוד קשה ולכן דברים נתקעים. אני רואה את זה על עצמי, הרבה דברים שאני עושה שאני לא אוהב ביזמות, או ללכת ולרדוף אחרי אנשים וכל מיני שטויות שהם יותר נגיד... דברים ממש קטנים או עבודות הסופיות, וזה מונע ממני כאילו לרוץ, אני כבר קצת מהאזור נוחות שלי כדי לקדם את זה. אז שוב, אם כל אחד בצוות עושה את הדברים שהוא טוב בו ויש לכם את התמונה המלאה הזאת, רוב הסיכויים שהמיזם ירוץ ויתקדם. אוקיי, אז איזושהי כותרת.
עדיף צוות מעולה עם רעיון בסיסי ובינוני, מאשר צוות בינוני עם רעיון מעולה, כי הרעיון בגדול לא שווה הרבה אם לא עשינו אותו כלום. אז עדיף שיהיה לנו רעיון בינוני ונשתלב ונתעדכן לרעיון ונשפר אותו. ותמיד במיזם הרעיון מתחיל במשהו אחד ומגיע למשהו לפעמים מאוד שונה, ולכן עדיף שיהיה הצוות כמו שצריך, מאשר שיהיה רעיון טוב ואף אחד לא יכול להריץ את הדבר הזה. אוקיי, אז עכשיו שיש לנו, בואו נכנס לדברים יותר פרקטיים מאשר האנשים או הצוות של המיזם, אוקיי? עכשיו דיברנו מה הצוות, מה האנשים שבמיזם, מה זה להיות יזם, על מה תכלס? מה זה הדבר הזה שאנחנו בונים? זה הפתרון או התשובה לאיזושהי שאלה, תשובה לאיזושהי בעיה. אז צריך להגדיר את הדבר הזה ברמה מאוד מדויקת, להגיע למצב שאתם יודעים מה השוק, מה הבעיה, מי הולך לקנות את המוצר מכם. האם יש פתרונות אחרים לאותו מוצר? אני מפתח תפריט למסעדות. אוקיי, אז רוב האנשים שאין להם פלאפון, או שהם לא אנשים טכנולוגיים, לא מעניין אותם לפתוח עכשיו את התפריט בתוך הפלאפון. אז אני יודע שיש להם פתרון חלופי, שזה התפריט מנייר, או לשגע את המלצר בשלו. אז שוב, צריך לדעת להבין את כל הגורמים האחרים שפותרים את הבעיה, כי רוב הבעיות, איזשהו פתרון לבעיה הזאת, איזשהו דרך שאנשים חיים בבעיה הזאת, והפתרון שלכם לא תמיד הוא יהיה דבר שהוא באמת הקסם הגדול או הרעיון הגדול, כי עדיין מסתדרים גם מה שיש. אז באמת צריך לפרט את הדברים יותר לעומק. מה שחשוב לפי דעתי בכל העניין הזה של למצוא את הרעיון זה מה אני מבטיח. יש איזושהי הבטחה, מה, במילה אחת, מה אני נותן ללקוח, וזה הדבר הזה. שנייה, רגע, עוד שקופים. אז זה לקחתי מהסטארט-אפ וויקנד הקודם שהיה פה בבאר שבע וישבנו פה, וניסיתי להוציא את כל ההרצאה הזאת לשקופית אחת, ומה עשו למוצר מוצלח. אז שוב, הלקוח צריך להבין בשנייה אחת מה הוא מקבל, אם זה פונקציונליות, כלשהי שהאפליקציה עושה או המוצר עושה, או שאיזשהו גורם רגשי שאני מקבל עם המוצר. אוקיי, אם אני, מה ההבטחה שלי? מה אני באמת מבטיח ללקוח? אתה תקבל ככה, אתה תקבל, זה מה שאתה הולך לקבל, כאילו במצב שאין בכלל שאלה והוא ברור לו מה הערך שאני נותן לו. צריך להבין מה היתרון שלי מול האחרים. אם אני, כמעט כל רעיון או כל מוצר, יש כמה מתחרים בשוק, אני צריך לדעת בצורה מאוד ודאית ומאוד ברורה מה אני יותר טוב. ולדעת לענות על השאלה הזאת כי שואלים אותה כל הזמן. מה אתה יותר טוב מהחבר'ה האלה? מה אתה יותר טוב בסטארט-אפ שלי מהטאבלטים ששמים על השולחן? שמים טאבלטים, תוכנה, למה אני צריך בפלאפון האישי? הדברים האלה צריך לדעת לענות עליהם, ויש מה שנקרא אישיות המוצר. בסופו של דבר, אם אני אחד מהצדדים, בדרך כלל זה מה שנותן, או פונקציונליות מאוד ברורה, שזה כל מיני בפלאפון עושה לי איזושהי פעולה מאוד ספציפית, כמו שעון מעורר על אזור מיקום, אוקיי? אני נוסע ברכבת, הגעתי למקום, שעון מעורר. שום דבר אחר, פונקציונלי לנטו. או דבר רגשי, שזה כל הרשתות חברתיות, ואני מקבל את הלייקים וכל מיני דברים שנכנסים לרגש, ואני יכול עניין רגשי, או האפליקציה של $999, שלהראות שצריכתי לקנות אותה, ויש לי איזשהו דיימונד כזה בפלאפון, שמעתם בטח באייפון. דברים רגשיים. אוקיי, אז בואו נעשה לעבור ככה יחד איתכם, מה ההבטחה של כל חברה, ובאמת נראה אם אנחנו יודעים להעריך את זה. אז גוגל נותנים לנו מציאת מידע, זה ההבטחה של גוגל. תכתוב משהו, נמצא לך את המידע על משהו הזה. מה נותנים לנו בויקיפדיה, מי יודע? מה ההבטחה שלנו בויקיפדיה? מידע עצמו. ידע. אוקיי? אתה רוצה ידע? יש לך את הידע. זה ההבטחה שלהם. עזוב תמונות וסיפורים וכל הדברים מסביב. ההבטחה שלהם, אתה יודע שאתה נכנס לויקיפדיה, אתה תקבל ידע. ווייז, מה הם מבטיחים לנו? אני אומר, זה לא ידע? להביא אותך מידע. לא, זה הרבה יכולים להביא. מה ווייז נותנים לנו? חוויה חברתית, בני. כן, זה חברתי. להגיע מ-A ל-B, זה מה שהם נותנים. לא. להגיע מ-A ל-B? הם נותנים לך לחסוך זמן. כשאתה נוסע בווייז, אתה חוסך זמן. אתה יודע את הדרך, אתה נוסע בכביש, אתה יודע את הדרך בו, אתה מדליק את הווייז. למה? אתה יודע איך לנסוע ממקום למקום. למה הווייז צריך עדיין דלוק? אני אסבור להגיד דלות יותר מהחבר. אז עוד פעם, זה לחסוך את הזמן. זה בסופו של דבר השורה התחתונה. זה הקונספט שלהם. פייסבוק.
מה... לבזבז את הזמן. להיכשל בתקופת מבחנים. כן, יש להם, לא, בואו נהיה רציניים. מה פייסבוק? נהיה את עצמך. תשומת לב. כל אחד בפייסבוק, הוא רוצה לקבל תשומת לב, הוא רוצה לקבל לייקים, הוא רוצה לקבל דברים חיובים, אהבה, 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 תנו לי לייקים, תגידו שאני אוהב. כל הזמן משהו חיובי, וזה באמת מאוד רגשי. אתה יודע, אנשים מתעסקים שעות למצוא את הסטטוס שיקבל הכי הרבה לייקים. זה משהו מאוד רגשי הפייסבוק, זה לא... זה הקונספט שלהם. ואחרון, הפוקר זינגה. מה הם נותנים לנו? מה ההבטחה שלי, כשאני נכנס לפוקר, מה צריך לקבל ב-100%? כסף וירטואלי. נדעו, אוקיי? אז שוב, המוצר שלכם, שאתם כותבים או חושבים על המוצר, צריכים בראש לכם לדעת מה ההבטחה שלכם במילה אחת, והחבר'ה האלה פה באמת זה התכנון שלהם, זה לא ככה במקרה, יש להם הבטחה חד משמעית למה הם נותנים. עכשיו הוא הולך אחורה. אוקיי. אני לא אכנס לעניינים של מוצר, כשיכנס באמת להבנה של איך עושים מוצר טוב, אפשר למצוא מצגות שלמות, איך מתכננים את המוצר. אבל בגדול, כדי להגיע למוצר הנכון, יש מה שנקרא פירמידת המוצר, ומתחיל מהמאפיינים הפונקציונליים, מה זה עושה תכלס. אם אני הולך לאיזושהי בדיקה ומקבל שהבדיקה פחות כואבת, זה הפונקציונליות, זה מה היא עושה, התועלת זה באמת מה אני מקבל. מבחינת תועלת, הלכתי לבדיקת רופא, עשה לי בדיקת עיניים במקום עם 200 משקפיים, עושה לי מחשב, אוקיי? מה התועלת המוחשית? התועלת הרגשית זה כל העניין, מה יגרום לי מבחינת רגש לקנות את המוצר? אני לא קונה מוצרים כי אני מרגיש איתם פונקציונל, אני קונה בגלל שעניין רגשי. כמו לדוגמה, הם נותנים איזושהי חוויה, או שאני יוכל להשוויץ אחר כך לחברים. איזשהו עניין רגשי או פחד או משהו מעניין הרגשי, למה אני חייב לראות את המוצר הזה עכשיו, זה מה שצריך לחשוב. כל חברה גם יש לה את הערכים שלה או איזשהו עקרונות שמספרים לעולם, כמו גוגל, אל תהיה רע. אתה יודע, כל החברה יש את הקונספט או את החזון של החברה. מבחינת הערכים, אנחנו מבטיחים לשנה, בתנובה, מבטיחים לשנה לכם מוצר טרי תוך, לא יודע, זמן, ויהיה לכם מוצר טרי מהחקלאי לבית. וההבטחה, כמו שהתחלנו מקודם, בסופו של דבר, במילה אחת, מה אתם מבטיחים, אוקיי? וזה לא עניין, וזה שונה לגמרי מהפונקציונליות שאני מקבל תכלס, איך אני משתמש בזה. זה פרימית המוצר, חפשו על זה ברשת, מי שרוצה באמת לקחת את המוצר שלו, לדעת איך לגלגל אותו, איך להבין אותו מבחינת כל הנושאים של הפיתוח של המוצר. עכשיו, יש לנו רעיון. יש מה שנקרא לתכנן את הרעיון, לארגן אותו ולבצע אותו. הבחור שהרצה פה לפניי יודע להסביר לנו על תוכנית עסקית וכל מיני הנושאים, כל הנושאים האלה. פה אני קצת אדבר על זה ממש ככה בתמונה גדולה. יש לנו רעיון. יופי, מה הרעיון הזה? מה אני עושה איתו? אז המתכנן או התכנון שלו, הגיבוש של המוצר והעסק, זה כל העניין של להתחיל לבדוק. אם יש הזדמנות באמת, אם זה מוצר ריאלי, ממש תגיע לשטח, תגיע לרמה המגליים על הקרקע ולבדוק כמה הרעיון הזה באמת טוב, אם יש בו מתחרי, אם יש סיכונים, אין סיכונים, איך אנחנו הולכים לעשות כסף, להבין מי הקהל יד, ממש איזושהי תוכנית ראשונה כזאת, לענות על שאלות, עדיין לא ללכת תוכנית עבודה, אבל איזושהי תוכנית רעיונית, ובחינת הרעיון להתגבש איתו, זה העניין שיהיה לנו באמת פרמית המוצר של מקודם. איזשהו מוצר יחסית מגובש, מה אני יכול באמת להתקדם איתו. ברגע שיש לי את המוצר ואת העסק פחות או יותר בראש, בא מארגן או הארגון או התוכנית עסקית. עכשיו באמת, אם אני רוצה ללכת לגייס כסף, אני צריך לקבל תוכנית עסקית. אני צריך איזשהו תוכנית עבודה, שאני אקום בבוקר, או שהאנשים שאני עובד איתם, או העובדים שלי, יקומו בבוקר שהחברה תוקם, הם ידעו מה הם עושים. אז קובעים תוכנית עסקית, קובעים תוכנית עבודה. האם צריך משקיעים? אני צריך משקיעים, אני צריך לדעת כמה כסף אני רוצה לגייס, איך אני הולך להשתמש בכסף הזה. אני צריך לפרט את האינפורמציה הזאת שתהיה לי כתובה על דף. אני צריך מטרות ויעדים, מה המטרה שלי, איך אני מגיע למטרות שלי, כל חודש לאן אני אמור להגיע כדי להתקדם למטרה או להצלחה. אם אני אומר על תכנות, אז יש לי מיליון פיצ'רים שאני יכול לפתח. מה הפיצ'ר הראשון, מה הפיצ'ר השני, מה אני חייב, מה לא חייב, מה אני יכול להתחיל לבדוק בשוק.
ואז אני אתקדם דברים אחר כך. זה הארגון וזה החלק, אמרתי לכם, שבאמת לוקח את כל הדברים ומוציא לנו לאיזשהו משהו שאפשר להתחיל לעבוד איתו, איזשהו צורת עבודה. ואז ברגע שיש לי תוכנית עבודה, הביצוע זה כבר התהליך עצמו בחברה או בעסק הקיים, זה לקחת את המשימות הגדולות, לקחת את המשימות הגדולות ולפרק אותן לכל יום בשבוע או לכל שבוע, מה אני עושה? באדם הזה כל יום יש לו איזשהו, למה הוא קם בבוקר למה לעשות, על מה הוא עובד, על מה הוא לומד, מה הוא קורא, מה הוא צריך לדעת, מה צריך להבין תשובות. וזה העניין של העסק, איך אני הולך לשווק את המוצר, מי משווק את המוצר, ממש אני חושב את הדברים בכמה דרגות, אם זה הפיתוח, אם זה הגיוס של הכסף, אם זה השיווק של המוצר או למצוא שותפים. פשוט הביצוע עצמו זה התהליך הזה, ובסופו שאנחנו מקבלים עסק קיים ועובד, שגם כשהוא כבר קיים ועובד, הוא עדיין עושה את כל התהליכים שדיברנו כדי להגיע לחדשנות של דברים חדשים או לשפר את הדברים הקיימים, כל הזמן התהליך הזה רץ. יש לנו את הסרטון, אז אני אשים אותו. תדליק את הרמקול. שמדגים פשוט כמה אנחנו עיוורים להזדמנויות שסביבנו. היום דווקא קראת על זה, זה משהו מגניב באיזשהו חבר בפייסבוק, איזשהו מאמין אישי כזה. הוא אמר, ברגע שאתה מסתכל בבעיות שלך, אתה מתרכז בבעיות שלך, אתה לא רואה את ההזדמנויות שיש לך בחיים. כשאתה מתרכז בדברים שאתה לא רוצה, אז אתה לא מוצא את כל הדברים האחרים הטובים מסביבך. לכן, מה עכשיו אני הולך להסביר לכם איך להתחיל להיכנס יותר להסתכלות היזמית או לחפש את הרעיונות, פשוט לעשות את השינוי בראש כדי להתכוונן ולהתחיל לתפוס את ההזדמנויות שבאות לכם עד אליכם ממש. אז איך לבחור כיוון? ראיתי את המשפט הזה, אז לקחתי אותו. לך אחרי ליבך ויעזר בראשך, אוקיי? ברור לתפוך, אבל לא משנה. לא, אבל אני אגיד לך למה. בסטארט-אפ ויקנד בחיפה, התחלנו עם רעיון אחד, עברנו אולי 5 רעיונות, הגענו לרעיון סופי מגניב עם איזשהו אנג'ל שפיתח יחד איתנו את הרעיון, כי יש הרבה מנטורים וזה אחד האנג'לים שם, ישב איתנו קצת ועלינו לרעיון ממש מגניב, אבל תכלס שהגעתי הביתה, אחרי הכל, לא מושך אותי התחום, לא מעניין אותי לבנות את הדבר הזה. זה לא מהדברים שאני אוהב, לא מהדברים שאני עושה, ולא משנה כמה כסף יכול להיות את העסק הזה, הוא לא מושך אותי. איך בכלל הגעת לשם מלכתחילה? אחד?
הגעתי לשם כי אני גם לא צריך להגיע. הגעתי לשם כי חיפשתי לבנות רעיון כלשהו שכן עניין אותי. והטכנולוגיה שהמצאנו, או האלגוריתם הזה, פשוט יכול לעשות כל מיני דברים, והגענו לרעיון אחר לגמרי שאותו אלגוריתם תומך. אחרי כך תרצה אני אספר לך במפורט, אז פשוט זה מבחינתי הגישה. אם אתה עושה משהו שאתה לא אוהב או לא מתרגש ממנו או לא כיף לך ממנו, פשוט אתה עושה את זה בשביל הכסף. בשביל הכסף זה לא מספיק מניע חזק כדי לעמוד מול כל האתגרים וכל הקשיים, וכל פעם שתקבל לא וכל פעם שדברים ישתבשו. צריך משהו שהוא יותר עוצמתי מבפנים. אז עוד פעם, אני עובד ככה, אני נצמד לתחומי העניין שלי, דברים שמעניינים אותי. אם אני בא משוק ההון, אז היום אני מתרכז בעיקר בלמנות דברים בתוך התחום שאני חי אותו, אוקיי? גם שם יש הזדמנויות וגם שם יש מקום למיזמים חדשים. עדיף מי שבא אתה מבין. אם אתה מבין בתחום המסעדנות, אז תעשה אפליקציית מסעדות. לא כמוני שעושה אפליקציית מסעדות, והלכתי, למדתי עכשיו מסעדנות וישבתי עם הרבה מאוד אנשים של להבין בכלל. ריאנתי מלצרים, אתם לא מבינים כמה מלצרים דיברתי של להבין מה באמת המוצר שלי פותר. יש לי רעיון טכנולוגי, אבל מה המלצר באמת חווה על בשרו, ישבתי וריאנתי אנשים. אז אני לא באתי מהתחום, באתי מבחוץ, זה לא כזה טוב. תגדיר מה התפקיד שלך בעסק. דיברנו על ארבע ארכיטיפים של היזם. ומצד השותפים המשלימים, אם אתה צריך שותף מתכנת, אז זה לא רק מתכנת, אלא מה הוא משלים אותך חוץ מתכנת. כי תכנת הוא יודע לבצע דברים, אבל היזמות היא הרבה מעבר הביצוע הסופי. זה עניין של התכנון, הארגון, כל מה שדיברנו. וכמובן, בני מודל עסקי, זה הדבר שאף פעם לא נכנסים אליו. אנשים, בוא נרים, נגיע להרבה מאוד משתמשים, ואז נחשוב איך עושים איזה כסף. אז היום כבר לא מוכרים את הלוק שזה, אף אחד לא קונה אותו. תלך לאנג'לים, תגיד להם את הדבר הזה, הם לא יקחו את זה. אתה צריך באמת לבוא ולחשוב איך עושים איזה כסף. אוקיי, אז מה אפשר להתחיל כבר היום מבחינתכם? דבר ראשון, לא להתחיל לפתח. אוקיי, אנשים אומרים, יש לי רעיון, בוא נפתח. לא לפתח שום דבר, אל תבזבזו את הזמן על הפיתוח. אתם מתכנתים, אל תתחילו מפיתוח. זה הדבר הכי חשוב. צאו לשטח, תתחילו להבין באמת מה הרעיון. תבנו איזה, אם כבר לפתח משהו, אז אחרי שלא אנחנו יודעים שהדבר הזה באמת יש בו צורך. אני בא לשתף את הרעיון כמה שיותר אנשים, אני קצת סותר את ההרצאה מקודם, אבל אני עוד פעם מאמין שבמיוחד בישראל עם כל האגו של היזמים, אף אחד לא לוקח את הרעיון ועושה את הרעיון שלך. כל אחד יש את הרעיונות שלו ועשרות רעיונות שלו, ואף אחד לא רוצה לעשות רעיונות של מישהו אחר. אז אני עוד פעם לוקח את הרעיון שלי, אני לא נכנס לפרטים עוד פעם איך עושים את הרעיון, אלא אני משתף את הרעיון הכללי, התמונה המלאה, עם כמה שיותר אנשים, וכל פעם הם מביאים לי טיפים, ותעשה ככה, ווואלה זה מגניב, והייתי עושה גם ככה. וכבר היום יש כל כך הרבה אופציות שהוספתי, רק מלהגיד לאנשים, זה האף טיפוס שלי, זה הרעיון שלי, מה דעתך? אז אני בעד לשתף את הרעיון. שבוע שעבר לא נדביא אותי להרצאה אחרת שהייתה בבאר שבע, גם על איזה בחור שעשה אקזיט, ולקח לי את הרעיון שלו המגניב, תבנה את הפיץ', זה אומר, איך לספר את הרעיון בתמציתיות, ב-30 שניות, ב-60 שניות, תבנה דף אינטרנט, שים סרטון, תתחיל לעשות רשימת המתנה למוצר. אתם מכירים את כל הסטארט-אפים האלה, תשאיר פרטים, כשיצא המוצר. דף נחיתה. תירשם, תקבל הודעה שהאפליקציה עלתה. תתחילו לראות בכלל אנשים נרשמים להמתנה. אם אני עכשיו עשיתי, שמתי קצת כסף או קצת זמן, בניתי סרטון שמסביר את המוצר הסופי, בניתי דף, והתחלתי לשמר את הדף הזה. וסיפרתי לחברים, ואף אחד לא מבקש לעקוב אחריי ולהיות בקשר ושאני יודע לו שהמוצר הזה טוב, אז אולי אני בכלל, המוצר שלי לא טוב. אז בוא נלך כאילו מאחורה להתחלה, בוא באמת נגיד לי, ככה גם עשו דרובוקס. הם סיפרו על הכל, לא היה להם כלום עובד. גוגל פלוס התחיל מזה, גוגל וייב. גוגל וייב, כן, זה אבל זה חברה גדולה, זה כבר משהו, חברה נדבר על סטארט-אפים. אז שוב, אם אף אחד לא באמת רוצה להמתין ולהיות באמת, לבקש, תעדכן אותי שזה מוכן, אז כנראה גם אחר כך אף אחד לא יוריד את זה. אז לדעתי זה באמת אחד הדברים שקחתם מההרצאה הזאת, והייתי חייב להעביר גם אליכם. ובכלל תבואו להרצאות, זה דבר טוב, ולא נתפרסם דברים, אז תבואו. להקשיב לקהל, בסופו של דבר זה הכי חשוב. מה הקהל רוצה, מה הוא מבקש, מה הוא מדבר. אתה נכנס לאיזשהו רעיון שאתה רוצה, שיש
לשוק של הרעיון שלך, מדברים שם על פתרונות, על אפשר, על דברים של איך מטפלים בבעיה, פשוט ללכת להקשיב ולשמוע מה הולך, למצוא שותף. מה שאני אומר בלמצוא שותף, אבל דיברנו על שותפים הרבה מאוד פעמים, אבל יש הרבה חבר'ה שבאים בגישה, נגייס כסף, או אני לא צריך שותפים, אני אעשה את העסק לבד. ואני אומר, אני לא הצלחתי למכור את עצמי לשותף, שיגיד, אני נותן את הזמן שלי כדי להיות שותף שלך על הרעיון הזה, אז כנראה הרעיון לא באמת משהו. אם לא הצלחתי למכור את הרעיון לבן אדם שיבוא וייתן מעצמו לרעיון, ולא הצלחתי לגייס אותו כשותף, אז מי אמר שאני צריך לגייס לקוחות שישלמו על זה גם כסף? אז זה איזשהו דרך שלי לבדוק אם רעיון טוב או לא טוב, זה פשוט למצוא אנשים שיהיו שותפים לחזון או לרעיון או לפתרון שאנחנו הולכים לתת. והשורה התחתונה זה כל מה שדיברת במצגת, פשוט לגבש את הרעיון כמו שצריך עם כל השלבים, לשבת, לעשות את הדברים כתובים לעומק, לא לרוץ סתם. מה עוד אני ממליץ? להצטרף לקורס יזמות, יש כאלה בחינם, יש כאלה במחירים קטנים. אני עשיתי קורס מרז, עשיתי את אייל כוכבה, זה סטארט-אפיסט בשנות ה-90, אנג'ל כזה, למדתי אצלו. מרכז סטארט-אפ עושה כל מיני הרצאות וכנסים וקורסים של יזמות, פשוט, לפעמים זה גם בחינם לגמרי. אז יש לכם רעיון, אתם יכולים ללכת לאחד, קרן מרז נגיד, אתם באים אליהם רעיון, ואחד ל-20 מתקבל, ולוקחים אותך עם מנטורים מההתחלה עד הסוף, עד למשקיעים, עד לכל. אז תנסו את הדברים האלה. להשתתף בכנס... סליחה שאני קוטע אותך, המפגש הבא שיהיה עוד בערך חודשיים, אנחנו נעשה אותו שם בקרן מיראז', איך שתוכלו להכיר ובאמת להכיר את האנשים, יציגו, תראו מי האנשים. לעצמנו לעשות את המפגש הזה, לצערנו לא הצלחנו כי המשפחת מיראז' באה לבקר והמקום היה תפוס, אבל פעם הבאה אנחנו נעשה אותו שם. כן, כל שם. קרן מיראז' למי שנכנס לשם, לא מבין למה נכנס, זה משפחה. עד היום, שנתיים אחר כך, אני מוזמן לטיולים, סיורים ונפגש עם אנשים, אחד הדברים הכי טובים שעשיתי בחיים. להשתתף בכנסים ובאירועים. הלכתי עד חיפה, ממש לפני שבועיים, לסטארט-אפ וויקנד בחיפה, בלי רעיון, בלי כלום, היה לי איזשהו פתק עם איזשהו רעיון, ואמרתי, אני אתחרה על הרעיון הזה, באמת גם הצלחנו להגיע לעשירייה. שוב, תגיעו לכנסים, יש את הגוגל שכל הזמן מזמינים אותנו, יש הרבה מאוד דברים מגניבים. תחילו להיכנס לעניינים, למצוא קצת, לצאת קצת מהבית, לצאת קצת מהבועה ולראות אנשים. נטוורקינג, מה שאני עושה כל היום בפייסבוק ומוסיף לכם אנשים מפה ומפה ומדבר עם אנשים מטייל, זה מה שאני עושה רוב הזמן שלי. הפייסבוק שלי זה נטוורקינג נטו. תחילו לדבר עם אנשים, להתחבר לאנשים, אתם לא מבינים כמה אנשים אחרים יכולים להשלים אתכם. וכמובן, לקרוא עם בלוגים, עם ספרים, יש בלוגים לשיווק, בלוגים ליזמות. בכל תחום יש מי שכותב בלוג שהוא באדם מהשטח, והוא כזה כותב בלוג בשביל הכיף, הוא לא מנסה למכור לכם שום דבר. תתחילו לעקוב אחרי הדברים האלה. ואני קצת קורא ספרים, קצת זה אומר 20-30 ספרים בשנה, אז כמה דברים שיפתחו לכם קצת את הראש. אז 4 שעות בשבוע, ספר שאני קורא אותה עכשיו, משהו מגניב, שאני את כל הראש, איך להפסיק להיות זה ש... מריץ עסק עם 12 שעות עבודה ביום, ליותר עסק שעובד בצורה של סיסטם. אז ספר שאני ממליץ, אני עוד באמצע שלו, אבל פשוט לא יכול להמליץ עליו כי הוא מגניב לגמרי. דינת הסטארט-אפ, כולכם מכירים, מסביר על הסטארט-אפ בישראל, פותח את הראש, תספר קצת היסטוריה, להרגיש את הדברים שקורים. אותך אני מחפש, זה הביוגרפיה של יוסי ורדה, משקיע אגדי, מי שהשקיע ב-ICQ, אחרי הספרים הטובים שאתם יכולים ללמוד ולהיכנס לתחום ולקרוא ביוגרפיות על יזמים, אם זה סטיב ג'ובס, ריצ'רד ברנסון, כל מיני חבר'ה כאלה שפשוט מספרים את כל הקשיים וכל מה שהם עברו וכל אחד מהם זה יזם, כמו שאתם מבינים, בן אדם שהצליח מאוד. אז פשוט ברגע שאתם קוראים את הדבר הזה, אתם פשוט מתחילים להיכנס ולראות את הדברים בעיניים שלהם. אז זה עוד פעם דרך שאני ממליץ לכם להיכנס לנושא. ויש פה את הציטוט הידוע מההרצאה של סטיב ג'ובס, שבטח ראיתם ביוטיוב או לא ראיתם ביוטיוב. הזמן שלנו כאן הוא מוגבל, אם תבזבזו אותו בלחיות חלומות של אחרים, אל תבזבזו אותו בלחיות חלומות של אחרים, סליחה. יהיו אמיצים ויגבו אחרי הלב האינטואיציה שלכם, תמיד הם יודעים מה אתם רוצים להיות באמת. אז אצלי בלוח שנה כל שבוע קופץ לי ההרצאה הזאת, היא מזכירה לי לראות אותה, כדי שאני אהיה במוד הזה תחילת שבוע.
אין יותר מה להוסיף על זה. וזהו, אם יש לכם שאלות או כל דבר, אני פה. אין שאלות. יש, יש. אני... האמת, חושב שהשקופית הזאת על... מה זה נותן, משהו כזה, מה שאתה אמרת, וייז חוסך את הזמן. ההבטחה. כן, ההבטחה, זה נראה משהו חדש עבורי, כי לתמצת את זה למילה או שתיים זה מצוין, לדעתי. איך אתה ממליץ למצוא את ההבטחה? נראה שאתה רוצה להתחיל מזה או משהו, אני לא יודע. בוא נראה, עוד פעם, ההבטחה זה בסופו של דבר המוצר או החברה. יש את פירמידת המוצר. אנחנו במראז' היה לנו 2-3 מפגשים רק לדבר הזה. וזה איזשהו מצגת שלמה, איזשהו תהליך שאתה עובר, וכל פעם אתה מוסיף עוד דרמה ועוד דרמה ועוד דרמה, ואתה מגיע להבטחה שלך. אם זה יתחיל, אם נחזור שנייה לאנשים. אתה נחזור לזה. אם אני אתחיל עם המפנים הפונקציונליים, מה האפליקציה שלי עושה, אני תמיד יודע. מראש, איך שיש לי את הרעיון, אני יודע מה היא עושה, לוחצים, עושה. את הדברים האלה אני תמיד יודע מההתחלה, אבל אני צריך להבין את הדברים באמת איך זה קורה מבחינת כל האופציות האחרות. אז יש את הפונקציונליות, אוקיי? לחצתי, עשיתי בדיקת עיניים, היא עושה ככה, ככה, ככה. מה היא עושה? כולנו יודעים. התועלות המוחשיות זה יותר באמת, אני בתור הלקוח בא, מה אני מקבל? השתמשתי, מה התועלת שלי פיזית, ברמה הפיזית? בכלל התועלות הרגשיות, זה באמת העניין של מה אני מקבל בחוויה הרגשית שלי. אם אני משתמש בפייסבוק ואני, או בכל מיני אפליקציות, איך זה נקרא, וואטסאפ, שאני מחובר לחברים ואני יכול לדבר עם כל החברים ביחד, יש עניין רגשי בשביל להיות בקשר ודברים כאלה. אז עוד פעם, היום אם וואטסאפ עכשיו תיקח את הדולר לשנה כמו שהם ביקשו, כולם ימשיכו לשלם להם את זה. פשוט אתה מחובר עם חברים שלך במקום שכל החברים שלך נמצאים. אז מה העניין הרגשי שאני כבר מחויב אליו, אוקיי? הערכים וההבטחה זה נגזרת של כל הדברים האלה. אין לי דרך קלה להגיד שאתה שואל את השאלה הזאת והזאת ואתה מקבל את התשובה, אבל אתה צריך פשוט לדעת שאתה צריך לחשוב על זה, אוקיי? Waze, הפונקציונליות זה GPS, אבל ההבטחה שלהם זה זמן, זה שתי דברים שונים לגמרי, אוקיי? כדי שהם יגיעו להבטחה שתחסור זמן, יש מיליון משתמשים שמאותתים ומעדכנים ועושים דברים פונקציונליים ולקבל את זה. אז זה עניין שפשוט קודם כל להיות חשוף לדבר הזה, להבין שהוא קיים, וברגע שאתה מבין שהוא קיים, תשאל את השאלות, וזה כבר יבוא לך בראש. ברגע שאתה מודע לזה, הדברים יבואו, יצוצו לך. אין פה עניין של קסם. עוד שאלות? אמרתם שספר קצת יותר על המוצר, אמרת טיסן, סימולטור של טיסן. לא, אני עושה הרבה דברים. יש לי בית ספר לטיסה. יש את מייקרוסופט, יש להם פלייט סימולטור. ויש רשתות בעולם של פקחים טייסים וטסים מציאותי. זהו, טסים, אתה מדבר במכשיר קשר, מטיס את הבון שלך בחנייה וטס לפי המציאות. יש תוספים שעולים פי 2, פי 3 מהסימולטור עצמו, שמדמים כל כפתור של אלעל מה הוא עושה. ולי יש בית ספר, שזה קהילת חובבים, ואנחנו מלמדים שיעורים. יש לנו פעמיים בשבוע באים אנשים, מגיל 13-14 עד גיל 70, מתחברים לחדר וירטואלי, מתחברים כל המטוסים בחנייה, ולומדים שיעור טיסה. וכולם טסים ביחד, לומדים טיסת ראייה, טיסה של הססנות, ואחר כך טיסה בכל מזג אוויר, ואחר כך קצת בוינגים וקצת צילונים, ויש רמות של קורסים, זו קהילה שעובדת 9 שנים עוד מעט, וזה משהו שהוא התנגדותי לגמרי. זה דוגמה למיזם שתכננתי דף אחד אתר אינטרנט, והוא הגיע להיות קהילה שהיום יש לי 40 אנשי צוות. אוקיי? וכולם מתנדבים, וכולם עובדים, וזה לא תגיד לי ילדים שיש להם זמן, זה גם אנשים מבוגרים, ושתורמים כסף, תורמים זמן, ומשקיעים. אני חושב שזה חוויה רגשית, לנקל. אבל מה אני שואל? כי אני בזמנו רכשתי קורס, למידה, על טיסה. אני לא יודע אם זה מעניין אתכם או לא, אבל דקה. ופשטתי רגל, אז לא היה לי תקציב להמשיך עם זה. אבל בפוטנציה... אנחנו הצלחנו להוכיח, זה לא הוכחה ודאית, אבל החבר'ה שלמדו
סימולטור, לבד הלכו לקורס טייס המציאותי, חסרו בערך 10,000 עד 20,000 שקל. רק בגלל שהם מבינים כבר מה הפקח הולך לדבר איתם, מבינים את המכשירים, קשר, מבינים את כל הדברים, חוץ מההרגשה הפיזית, הם מבינים את כל העניינים, אנחנו לומדים הכל. ועשינו בגרויות לפיזיקה עם בתי ספר שלומדים פיזיקה דרך תעופה, ועשינו, עבדנו עם האגודה לאינטרנט, כל מיני גופים במדינה שכל פעם מישהו אחר לוקח אותנו כאיזה פרויקט ומממן את השרתים ואת כל הפעילות, אחת השרתים, ואנחנו הכל שם בהתנגדות, תדבר איתה ככה תחת האתר. יופי, תודה רבה. אנחנו ניקח את השאלה של שופן. בואו אנחנו 20 דקות, חצי שעה, נעשה את הפעילות שרציתי לעשות, בגלל שאני צריך לבוא לפה בחור בשם יוסי, ולתת לנו הרצאה לגבי כלים שאנחנו יכולים להשתמש לפיתוח תוכנה, עכשיו משהו יותר של פיתוח. לצערי הוא חולה ולא יכול להגיע, אבל עדיין אני רוצה לעשות את המצגת הזאת, ואנחנו נעשה את האינטראקטיבית איתכם ביחד. כדי שנשלים אחד את השני, וככה כל אחד יכול לתרום מהידע שלו, וככה אנחנו גם נחוש את הקהילה עובדת ביחד. אז כמה רגעים אני אחבר את המחשב במצגת, ואנחנו נמשיך. אז אולי תרשום רשימה אצלך, כאילו גם דינמית, שכל אחד זורק משהו, פחות תרשום את השם של זה, שאני נוכל... למי יש פה מחשב? למי אין? תעזור מזה. אתה רוצה? אני רוצה. למה צריך כפול? וואו, יופי. אז המצגת הזאת בעצם נולדה מרעיון שזרקתי בפייסבוק של כל אחד מי משתמש באיזה כלים בקבוצה שלנו, וכל אחד זרק, אני משתמש בזה, אני משתמש בזה, הרבה אנשים השתתפו. מי שמתי את האופן שלי? כן, לא מכיר אותו, אני אומר את חצי מהדברים אני לא מכיר פה ואמרתי, אני אזרוק אותם ואנחנו, זה רעיון נחמד, אחרי שיוסי הודיע שלא מגיע רעיון נחמד לעשות את זה ביחד איתכם לגבי כל הנושאים האלה. אז בעצם פה אנחנו נראה, בשביל לפתח פרויקט, אם אנחנו מדברים שאנחנו רוצים לפתוח בקבוצה שלנו פרויקט של אופן סורס, אז בעצם הוא לא יעבוד אם לא יהיו לנו כלים מתאימים לעשות אותו ולא נדע את הדרך איך בדיוק אנחנו עושים אותו. בשביל לעשות את הפרויקט הזה אנחנו נצטרך כמה סוגים שונים של כלים, כאשר יש גם כלים שמרכזים את כל האפשרויות האלה ביחד בפנים. חילקתי את זה, אני לא יודע אם זו חלוקה נכונה, אבל לפי דעתי זה נראה נכון לאותו רגע שכתבתי את זה. תעשה שוב. בסדר, אני מכיר אותך, אתה לא רק באינטרנט וצחק עליו. אז קודם כל, בשביל להרים איזשהו רעיון, אנחנו צריכים לתכנן אותו. לאחר מכן אנחנו צריכים, ברגע שאנחנו מתחילים את הפיתוח, אנחנו צריכים איכשהו לאחסן אותו. בשביל להעלות אתרי אינטרנט, אנחנו צריכים איזשהו שרת אחסון לאתר עצמו, כלומר, בשביל שיעבוד לכל הווב. ואנחנו צריכים איזשהו כלי שיכול לנהל את כל המשימות, ובעצם נוכל להתקדם איתם. אז בין כל הרעיון ששלחו, וגם צם חלק מכלים שאני מכיר, העליתי פה כמה כלים שהם מאוד נוחים בשביל לעשות איזשהו תכנון, שזה כלים שהם גם וויבים וגם בשביל הניידים, שתוכלו בעצם להשתמש בהם ולסנכרן אנשים אחרים באיזשהם משימות, לרעיונות ראשונים, לכל מיני רשומות שאתם רוצים לעשות. בין כל הרעיונות פה יש פה אפילו סטארט-אפ ישראלי, אין ידעו, מי שלא מכיר, חבר'ה מאוד מצליחים. שהם תופסים מאוד חזק, מכיר אותם אישית חלק מהם וניסיתי לסכם מהאתרים שלהם, מה הם מציעים בעצם. אז בואו אני אספר לכם מה אני מכיר ואני מקווה שאתם תשלימו אותי אחר כך לכל האנשים שמשתמשים בזה, ואני די בטוח שלפחות בן אדם אחד בקהל משתמש לפחות במוצר אחד, אם לא ביותר. אז בעצם AnyDo ו-AveryNot הם מאוד דומים, הם נותנים לכם בעצם את האופציה לסנכרן בין כל החשבונות, כלומר אתם יכולים להתקין על הטלפון נייד, לגשת לאתר של החברה הזאת, של הסטארט-אפים האלה, ולעשות שם רשומות, ואז זה מסנכרן, כי זה הכל נשמר על הקלאוד, בין כל המוצרים שלכם, אם זה בטלפון נייד, אם זה באתר, אין לי דואל להם תוכנה למחשב, אבל אין לי נוט, יש להם תוכנות למק ולווינדוס גם. יש להם, יש להם מחשב. AnyDo זה וובי. אני לא מכיר, לא השתמשתי. AnyDo זה לא וובי. זה וובי? אבל יש יותר טוב AnyDo. AnyDo זה אפליקציה לטלפונים. גם יש להם מין, אומר. בגלל זה אמרתי שזה אינטראקטיבי, כדי שתוכלו להשלים אותי ולהגיד. עכשיו, מה זה הדבר הזה
אקשן מתוד, אין לי מושג. מישהו מפה כתב על זה? איך? אקשן מתוד. לא. לא. אז זה משהו קיים. זה מוצר חברה? זה כן, זה אתר, גם לניהול משימות. אתם יכולים להיכנס אחר כך לאינטרנט ולעשות גוגל עליו, כמו שאני עשיתי, כי לא הכרתי את זה. חסר פה אסנה. אני אגיע לזה. זה מנג'מנט. זה גם טוב. אמרתי לך שסתם. לא, פשוט הוא נגדם. לא נגעתי בו. אני מדבר יותר מדי, אבל לא מבין שלפים. אז אקשן מתוד, תבדקו את זה אחר כך, ולפי דעתי המוצר הכי חשוב בכל הדף הזה זה גוגל דרייב. אני משתמש בו המון, אני ובדים, היום יש לנו בעצם חברה, לא סגרנו אותם. היה לנו הרבה רעיונות ופיתחנו הרבה מוצרים, לא כולם הגיעו בסוף ליעדם, אבל לא תמיד יכלנו לשבת ביחד ועבדנו המון בקלאוד. כלומר, מה זאת אומרת? יש לנו אפשרות להיכנס לכל מסמך, אם זה וורד, אקסל, פרזנטיישן לכל דבר ולעבוד במקביל. כלומר, יכולים להיכנס לזה עשרות אנשים ולעבוד במקביל, אתה רואה ממש כל בן אדם זה סמד וכל אחד כותב וכולם כותבים ביחד. יש לך בעיה עם הדרייב, הוא קורס, הוא קורס הרבה מאוד. יש משהו חדש עם עברית. אין שום בעיה. יש משהו חדש שאתה יכול לעבוד, יש לך שני אנשים עובדים עם זה. אתה יכול לעבוד ביחד, נגיד, אתה כותב באקליפס, שני אנשים כותבים ביחד. זה תוסף של סקייפ לאקליפס. אני לא יודע אם יש, של סקייפ זה, של מייקרוסופט, לא נשמע לי טוב. בשנת 2009, אני אסביר לך. לא, יש משהו שנקרא סקרין הירו, זה משהו חדש יחסית, שאפשר לשני אנשים ביחד לעבוד על משהו. יכול להיות, אבל אני אספר לך ואני אקדים. כשאני למדתי בשנה השנייה, הגיעו לנו חבר'ה מפרויקט אקליפס, מ-IBM, אקליפס שייכת ל-IBM, ונתנו לנו את הדבר הזה, ואז הציגו לנו את היכולות של אקליפס של פלאגים. לאקליפס של לפתח פלאגים זה קהילה פתוחה, אנשים בדרך כלל מפתחים אותם מרצון עצמי, כמו שהקהילה שלנו, ופשוט הציגו לנו, שיושב בחור בבית ואומר, יאללה, משעמם לי, בוא נתחיל לעבוד, מתקשר לחבר שלו בסקייפ, הכל אונליין, ואומר, יאללה, בוא נתחבר לאקליפס, נעשה משהו ביחד. מתחילים לכתוב, זה כמו גוגל דרייב, כותבים במקביל, מריצים, עושים בילדים, בודקים את הכל עובד, מדהים, כאילו מדברים בזמן הזה בסקייפ וגם עושים את הכל, כאילו הם יושבים בשולחן אחד ביחד. אחד מהם מתחבר עוד בחור שלישי ומתחיל לעבוד איתם. זה דבר מדהים מה שאפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת, ולפי דעתי הקלאוד הולך ומתקדם, בסופו של דבר זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו הכל נעשה ביחד, בלי צורך ללכת לעבודה. איך קראת את זה? אני לא זוכר מה השם של הפלאגין, לצערי. הוא אמר שזה סטארט-אפ חדש, הם בטח פיתחו את זה. זה סקרין הירו. סקרין הירו, זה בסדר, מה שהוא אמר, חפש פשוט אקליפס סקייפ. אני לא זוכר איך זה נקרא. זה היה בשנת 2009. אז אני לא... זה לא היה מייקרוסופט שהציגו לנו אז. אני לא שמעתי את זה. בטח זה לא הצליח. רוב הסיכויים. אבל הרעיון עצמו חמוד. טוב, אז מה לגבי שמירת קוד? יפה, הכל יפה וטוב, אנחנו צוות, אנחנו מפתחים קוד. עכשיו מה קורה? אנחנו לא רוצים להתחיל לשלוח במיילים את הפרויקטים שלנו, וכל אחד עובד מהקוד שלו, וזה הוסיף קוד, ואין לי מושג, ופתאום הפרויקט קורס ולא עובד כלום. בשביל זה יש לנו את הפתאומנות האלה של SVNים וגיטים ועוד כל מיני טכנולוגיות נוספות, ויש לנו שרתים ואתרים שיכולים לתחזק לנו אותם. הם נותנים לנו את השירות בעצם לעבוד בצוות. מה זאת אומרת? אני יכול, יש כמה טכנולוגיות שונות, אני לא אפרט על זה, אבל בעצם אנחנו יכולים במקביל לעבוד על פרויקט אחד, צוות של 100, 200, 1000 איש, וכל אחד יכול לקמפל את הפרויקט, וכל אחד רץ לו, וכל אחד יכול להתקדם בלי להפריע לשני. יש כל מיני תוכנות וכל מיני שרתים שנותנים את התמיכה לזה. אני פירטתי כמה מהם, שוב, בחלקם אני משתמש, בחלקם אני מושג מה הם בכלל, למשל כמו SmartGit. GitHub זה פרויקט שהוא בחלקו חינמי, כל מה שהולך לפאבליק הוא חינמי, כל מה שבפרייבט הוא לכסף. מאוד מצליח בשוק, כי הרבה פרויקטים של אופן סורס היום, כל מה שמפורסם בסורס, ב... קוראים לזה? סטייק אוברפלו, בדיוק. תן לי בורח לי השם שלו. לא יודע שאני כל היום שם. תחשוב על סטייקים, תיזכר במה. כן, סטייק אוברפלו. אז יופי, אז כל הפרויקטים הגדולים, כל השלוש הנשאלות, רוב הסיכויים שמופנים אתכם לגיט-האב, ושם אתם יכולים לראות בעצם את הקוד, אתם יכולים להוריד פרויקטים, בגלל שהם פתוחים, אתם יכולים להתחבר לגיט שלהם, ופשוט להוריד את אצלכם, לעשות שינויים, לעשות קומיט לשרת, כדי שעולה לשרת, ואז המנהל הפרויקט יכול לאשר את הקומיט שלכם, יכול לעשות לו דקליין. אבל זה מאוד נחמד, וככה אנשים יכולים לתרום לפרויקט עצמו. בדומה לזה, בדומה לזה יש את הגוגל קוד, שגוגל מאוד מפתחת אותו, ואנחנו כקבוצת גוגל
אני חייב לספר על זה. למרות שזה פחות מצליח, הם ניסו להכניס את זה חזק עד שגיט-האב יצא, גוגל קוד היו הפרויקט הראשי, שם היו כל הקודים של אופן סורס, לאחר שגיט-האב פרץ לפני כשנתיים אם אני לא טועה, וגנבו להם את הכל. סורס פורג' היה לו תקופה שהיה מאוד ידוע, לפני 3-4 שנים, עכשיו פחות ידוע, אני כשעשיתי פרויקט, פעם ראשונה שניסיתי לשחק את זה, פרסמתי קוד, פרסמתי אותו שם, זה היה לפני איזה 5 שנים, אבל אף אחד לא משתמש בו. עדיין נשמע רק אימיול בערך הזה. מה? כל הקודים לאימיול. כן, משהו ישן שאנשים שמשנת 2008. פעם הם משתמשים בזה הרבה. יש גם סורס. רגע, אבל כל הדברים האלה זה לאופן סורס, נכון? אם אני רוצה לפתח משהו שהוא לא אופן סורס. גיט-האב, יש לך פרייבט. ביט-בקט, אני משתמש בו. יש לך אפילו פרייבט בחינם, עד 5 יוזרים משתמשים. מאוד מומלץ, אני משתמש בו מאוד מומלץ. סמארט גיט, אין לי מושג מה זה. אם מישהו מכיר רוצה לספר לנו? אתה הצעת את זה, אם אתה יודע. אני מחבר פשוט להגיד, אתה נותן לך במקום להתחיל לשאול מהשורות של כל, כאילו של קונצפט, מי שאומר להתעסק עם זה, איך את האפשרות שם. שיעור. בעצם זה גוי, יש אפליקציות של גוי. יש גוויות היום כבר גם באפסטור חינמיות שמאפשרות, שהופכות את כל הגיט-האב לויזואלי לגמרי. זה כבר מיותר. יחלה זאת כבדה, אבל היא סבבה. אוקיי, TFS זה מה שאנחנו משתמשים אצלנו למשל, זה לא חינמי, זה איזשהו תוסף של מייקרוסופט. יש חינמי, עד 5 אנשים. יכול להיות, אני לא מכיר. זה אנטרפרס, אני לא מכיר. קצת אני אספר על זה. TFS זה כלי מאוד חזק, אני לא מכיר חינמי, לא, בכל אומר שכן, אתם יכולים לבדוק את זה אחר כך. אני מאוד אהבתי אותו, כי התחלנו להשתמש, אני עובד 5 חודשים בחברה החדשה, והתחברתי אליו מאוד. מה שהוא עושה, הוא מנהל לכם את כל השינויים, הוא עושה גם את הניהול של שינויים, יש לו גם אפשרות להתחבר לשרת של בילדים, כלומר אם אתם עושים איזושהי ורסיה של קוד, אתם יכולים לעבוד בצוות, כל הצוות עושה קומיטים לשרת, ואז גם מנהל השרת יכול להריץ בילד, כלומר אתם לא צריכים להריץ בילד, ואז להתחיל לפרסם את זה, זה יכול לנהל את כולם ביחד. אמרת שהוא עושה שינויים, מה זאת אומרת, יש נגיד קובץ אחד לקובץ שני, שתיים אנשים שינויים את החוק, ולא יודע לבד לעשות את הקומפר הזה? יש לו איזושהי לוגיקה, הוא יכול לעשות לך קומפר, יש לו אופציה של אוטומרג', אם יש לו איזשהו קונפליקט שהוא לא יודע להתמודד איתו, הוא נותן לך ממש קומפר של קוד, תתמודד איתו אתה, תחליט מה אתה רוצה, לשמור את הגרסה המקומית שלך, או לקחת את הגרסה של השרת. בעצם זה מה שעושים רוב, אני יודע שגיט-האב יש תוסף לאקליפס, שגם יודע לעשות את זה. הוא גם שומר את כל ההיסטוריה של השינוי. בטח, הוא שומר לך את הגרסאות והיסטוריה, כל קומיט שעשית, לא אהבת, קורס לך, אתה תמיד יכול לחזור ורסיה אחורה, 2, 10, 20, לתחילת הפרויקט, ולקבל את הכל חזרה, זה הקטע בגיט. באופן כללי, גיט זה בכלל איזושהי טכנולוגיה, זה שהשמות של הזה, זה כמעט כולם משתמשים ב-SVN גיט. רגע, בוויב-אפ 2 יש לך את כל זה, נכון? יש לך גם סטור, יש לך גם את הניהול. לא, אני אומר, באותו, כאילו, באותה טכנולוגיה יש לך את כל, את כל הנושאים שפירטת פה. האחסון זה בענן של גוגל, יש לך בילדים לקוד. אני לא אומר שזה רק לזה. יש להם לקוד, גם SourceForge, יש לו הכל, יש לו אפילו ויקי. רק לחלק את מה שאנחנו מכירים, שכולנו... כאילו, אני נותן פה נקודות של מה הדברים הראשיים שעושים בכלים האלה, אבל בגדול, ברוב הכלים, אתה יכול לעשות ניהול מלא של המוצר מהתכנון עד הייצור והפרודקשן שלו. טוב, אני ממליץ לכם שוב פעם, תבדקו מה זה ביט-בקט, אם אתם רוצים לנהל קוד ואתם לא רוצים לשלם על זה כסף, מאוד מומלץ לבדוק אותו. לפרסם את זה אחר כך, כן? כן, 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 אין פה לפרסם, אני לא יודע. קודם כל, הכל מוקלט, אתה מקליט אותי שאני אעלה? הכל מוקלט. יופי. אני אעלה קודם כל, ההרצאות של היום, אנחנו השאלנו מצלמה מגוגל, ואנחנו נעלה את זה, את כל ההרצאות לגוגל ישראל, איפה שכל ההרצאות של כל הקבוצות GDG בארץ מפרסמות שם, וגם תוכלו להיכנס, יש לכם כך לינק, תראו, תוכלו לראות הרצאות בשנה האחרונה של כל הקבוצות, לפי דעתי. כל משהו קלט. טוב, יופי, יש לנו קוד. יש לנו משימות שאנחנו עשינו, אנחנו רוצים עכשיו להעלות אותו לשרת כדי לחשוף אותו לכל העולם, כדי שכולם יוכלו להשתמש בו. אני ממליץ לכם בכמה אפשרויות שהן חינמיות, כמובן שיש מיליון ואחד מקומות איפה אפשר לאחסן את הקוד. לפי מה שבדקתי, לפי מה שאני מכיר, לפי ההצעות שעלו בדיון שלנו בפייסבוק, ואני מזמין את כולכם אחר כך להוסיף ולהסביר לגבי שירותים שהם מכירים, כדי שכולנו נדע ונוכל להשתמש בהם גם, כן? אני מאוד אוהב את App Engine מהסיבה היחידה שהוא תומך בג'אבה והוא חינמי עד לרמות שימוש מסוימות
ואני לא אוהב להתעסק עם ה-PHP וכל הדברים מסביב, כי אני גם לא מכיר אותם כל כך. מה זה? עד 10 חינם, וגם זה הולך לפי ספירת שעון של מעבד ועוד כל מיני פרמטרים שהם גם חינם. לאחר מכן זה בתשלום. תבדקו את זה, מעניין לשחק עם זה, לבדוק את זה. מאוד נחמד. חוץ מזה שהאפ אנג'ן זה נמצא על שרתים של גוגל, איך שגוגל מגיבה, ככה גם האפ אנג'ן יעבוד. אולי שווה להשקיע טיפה יותר, אבל תקבלו גם ביצועים בטר. זה לא שרתים של... של מישהו שאתם לא מכירים ולא יודעים מה, האפטיים שלו זה 99.9%. לא ראיתי אף פעם שיורד, שכאילו לא זמין, כי זה עדיין שרתים של גוגל. יש לנו את השרתים של אמזון כמובן, פחות אני מכיר אותם, אני יודע שהם קיימים. אני יודע שאפשר אפילו לזכור אני יודע שמאמזון אפשר לזכור גם מכונות וירטואליות. אולי זה טיפה יותר יקר. הם מאוד מאוד מורכבים ולא יוזר פרנדלי, בגלל זה אנחנו לא משתמשים בהם. אני אמרתי את זה. הם מאוד מאוד כאלה מתוסבכים, אבל הם עדיין יוצאים הרבה שירותים, כמו למשל, הם החברה היחידה שמציעה את השירות של שליחת מיילים לרבים. כל מי שמייל צ'ימפ וכל אלה, הם כולם מתממשקים לאמזון, עושים את זה דרכם. כן, זה גם שרתים מאוד חזקים והרבה מאוד חברות משתמשות, לפי דעתי גם פייסבוק התחילו איתם. נטפליקס? מה איתם? הם השתמשו באמזון. אני יודע שהרבה מאוד סטארט-אפים משתמשים באמזון, הם מאוד תומכים. נראה לי גם, אם אתה מוגדר כסטארט-אפ, הם גם נותנים לתת לך ליווי. אני לא בטוח, צריך לבדוק את זה. דרך אגב, גוגל גם נותנת לאפ אנג'ן ליוויים. היה לא מזמן, פרסמתי גם, הם חילקו $1,000 לשימוש באפ אנג'ן. לא יודע אם לכם ניצל את זה או לא, אני ניצלתי. מאוד נחמד לקבל $1,000, ואני יודע גם שנותנים סכומים הרבה יותר גבוהים לשימוש באפ אנג'ן, אז מי שחושב ויש לו סטארט-אפ וצריך שרת, אפשר גם ללכת לגוגל, להציג להם ולבקש, והם כן יענו והם כן יעזרו, הם מאוד אוהבים לעזור לאנשים. כמו שהם עוזרים לקבוצה שלנו, נותנים לנו תקציב ונותנים לנו עזרה, וגם נזמין אותם להרצות אלינו באחד המפגשים ויעזרו לנו. יש OpenShift, מי משתמש בו? אנחנו. שניהם. יאללה, בואו תנו לנו קצת הסבר. זה פשוט הוסטינג שהוא חינם, השתמשנו בעבר ברוקו וגילינו שהזמן התגובה שלהם מאוד מאוד איטי ואופן שיפט פשוט מהיר, הוא עובד ממש ממש טוב. אנחנו עובדנו ב-PHP, בנינו אפליקציה בפייסבוק ואנחנו שמים שם את ה... זה פשוט הוסטינג נורא נורא נוח, מאוד מאוד פשוט, גם יש להם מדריכים שם באתר לאיך לעשות כל דבר, הכל מאוד מסודר שם, נורא נורא נוח לעבוד איתם. מה העלות? לא, זה חינם. לא, חינם. לפחות בשימוש שלנו. עד גבול מסוים, כמובן זה כאילו ברגע שאתה צריך הרבה הרבה משתמשים ויש לך תעבורה גבוהה, אז זה עם הכסף. ותגידו לי, מישהו פה בקבוצה ישתמש ב-Node.js? לא. סתם ככה, לצורך העניין, יצא לנו לשחק איתו. מאוד מעניין. זה סיר. כי אתה לא מכיר. קיצור, חבר'ה, אני ממליץ לכם, תקראו בגוגל מה זה Node.js, זו הטכנולוגיה של העתיד, כלומר, בוא נגיד ככה של 5 שנים הקרובות לפחות. מה זה Node.js? Node.js בא, כאילו, הפרויקט התחיל להתפתח ממקום של, בוא נראה, יש לנו הרבה חבר'ה שיודעים JavaScript. JavaScript זה פשוט יחסית, והרבה מאוד אנשים יודעים, ולמה לא לקחת את ה-JavaScript לצד שרת? כלומר, לכתוב ממש שרת ב-JavaScript. ממש נחמד, ויש המון אנשים שאהבו את הרעיון, המון המון, יש קהילות שלמות שפיתחו את המוצר, זה מוצר שהוא מפותח ומתפתח, זה מוצר שהוא אופן סורס לרובו, יש לו הרבה ספריות מעניינות, אנחנו אישית השתמשנו ושיחקנו קצת עם ספריית System.io, שנתנה לנו פתרונות של כל מה שקשור ל-Web Sockets, שזה משהו שהוא מתפתח והולך לכיוון ממש גדול. מה זה Web Sockets? זה משהו שקשור יותר ל-HTML5 ולדפדפני העתיד שהתמחו בו, לא כולם תומכים עדיין, שזה סוקטים פתוחים ותעבורה פתוחה בין הקליינט לסרבר. צ'אט לדוגמה, פושים, כל הטכנולוגיות האלה. שווה לכם לבדוק ולשחק עם זה, כרגע נכון להיום, Node.js זה הטכנולוגיה הכי מתקדמת לשימוש בדברים האלה. אם תצטרכו אותם, סתם כיוון, בלי קשר להרצאה. איך קראת לזה? Node.js? Node.js. חפש את זה בגוגל, אתה תמצא בתוך מיליון דוגמאות. תבדקו את הנושא. לא, אין איזה חיסרון בזה שבג'אבסקריפט, בקטע של דיבאג, איך אתה... PHP. נכון, PHP גם בעייתי. כן. פייתון. כן, כל סקריפט. אוקיי. מנג'מנט. הקטע הכי מעניין, אין פרויקט גדול שאפשר לעשות בצוות של יותר משני אנשים, בלי מנג'מנט של
שני אנשים שדבר בטלפון. לפי דעתי, אני השתמשתי באסנה, אסנה פרויקט נחמד, למרות שמצאתי שם הרבה חוסרים, חסר שם כמה דברים, כמו קישור לקוד, ניהול קוד, חוץ מטסקים לא מצאתי לו שימוש, כאילו, לא יודע. לפי, אני לא יצא להשתמש בטרלו, שמעתי עליו הרבה דברים, גם בשאלה ששאלתי הרבה אנשים הציעו, ואני אשמח אם מישהו שמשתמש בזה כבד יכול לתת לנו קצת הסבר. בבקשה. מאפשר לך לפתוח מין פתקיות, מין טקסט חופשי, ובתוך אותה פתק לעשות משימות, ואתה יכול לשייך כל משימה לבן אדם במערכת, ויש איזשהו צ'אט פתוח כזה שאפשר לראות מי כתב מה על התשובה. איזשהו דרך להתכתב עם הרבה אנשים ולנהל הרבה דברים במקום אחד, כשאתה מסמן משימה למישהו, מקבל איזה מייל, בהתראה, לפלאפון גם, גם בפלאפון, גם באפליקציה, באתר, הכל, משהו מקורא. יש גם משהו אחד, אפשר להוסיף שם, למשל, כמובן אותו זורק לתוך הטרלו, רוצה לראות למישהו בעיה למשל, אתה רוצה לכתוב, אתה זורק נגיד תמונה, אתה זורק קובץ, אתה זורק וידאו, דברים כאלה שזה אינטואטיב, אתה פותח למשל בעיה מסוימת, ואז נגיד רץ כמו פייסבוק, אתה יודע, כל אחד יכול להכניס אקטיביטי, טק טק טק, כל צריך לעשות ככה, לשייך דברים, כאילו זה הרבה... יש עוד מישהו שמשתמש בעוד פרויקטים חוץ מאלה? לא. אז עוד איזשהו רעיון שעלה, Redmine, אני גם לא מכיר אותו, אבל לפי מה שפתקתי הוא רעיון מאוד נחמד, מישהו משתמש בו? מישהו מפה הציע את הרעיון? מה שמעניין בו שיש לו אינטגרשן לכל השמירה של קודים וניהול ורסיות, שזה כל הגיטים והסוויינים למיניהם. אז שווה גם לבדוק אותו, לא יצא לי כל כך לתחקר אותו. רדמיין של רדת? נראה לי כן, כן, של רדת. צריך להשתמש? אני לא מכיר אותו בשביל זה. לא, אני לא חושב שזה של רדת, לא. יכול להיות, תשמע. יש שם חבר'ה חכמים ו... זהו, נראה לי בגדול, זה הכלים שרצינו להציג. יש לי מישהו עוד להוסיף עוד לזה שם משהו שמשתמשים ומעניין שכולם ידעו? קודם כל אדומים ועייפים. לא, יש ג'ירה, אבל לא בחינם. פחות מעניין. טוב, אז ככה, אז קצת על מה אנחנו, כמו שפתחתי בתחילת המפגש, מה התוכניות. אנחנו כן רוצים להגיע למצב שאנחנו, בסוף שנה יש לנו איזשהו פרויקט אופן סורס. מה אתם חושבים על זה? רעיון טוב. אתה רוצה רעיונות? אני אגיד לך. לפני הרעיונות. אני אגיד יותר מזה, אני חושב שהלמידה של העבודה בצוות תהיה פה יותר טובה מאשר מה שמנסים לעשות במכללה, איפה שאני אומר. קודם כל כן, תמיד פרויקטים אופן סורס, וקודם כל, לפני שאנחנו נדבר על זה, אתמול יצא לי להיות בהרמת כוסית של רוביק דנילוביץ', והוא נתן שם ספיץ' מאוד יפה, חוץ מזה שהוא יודע לתת ספיץ' שממש מעממים אותה, כולך יושב עם פה פעור, בחור טוב. הוא אמר כמה דברים. קודם כל, שאנחנו כרגע בשלבים מאוד מתקדמים, כלומר אנחנו, בר שבע, הכוונה, בשלבים מאוד מתקדמים של פיתוח סטאק, פיתוח הייטק פה, ושמים הרבה מאוד משאבים גם מבחינת העירייה שלנו וגם מבחינת המדינה. שנותנים פה, הם מנסים לעלות את המשכורות של מהנדסים לרמה של מרכז, כלומר אני מדבר על סכומים של 20-25,000 שקל, וחוץ מזה הם פותחים פה פארק הייטק ונותנים משאבים ענקיים, והם הביאו לפה חברות, חברות מאוד גדולות כמו EMC, NES, לפי מה שאני מכיר, יש עוד הרבה חברות בדרך, אתם יכולים לבדוק את זה גם באינטרנט וגם באתר של העירייה. JVP, כן, יש הרבה חברות שמתעסקות בזה. כן שווה להשקיע. כל הרעיון של הקבוצה הזאת בעצם מוקם לפני שנה על ידי. פשוט אני בזמנו עבדתי בתל אביב והייתי ונחשפתי להרבה מאוד קבוצות, ובמיוחד לקבוצה של גוגל שהתקיימו בתל אביב והמרכז והרצליה, ומאוד עניין אותי ומאוד אהבתי את הרעיון של באמת קהילה שכולם מכירים את כולם, וכולם באים, ומשתפים רעיונות, ומישהו נתקע שואל, ומישהו צריך מישהו, אז יודע איפה למצוא אותו, והכל פתוח, ואם צריכים אפילו לגייס כסף, אז יודעים לאן להפנות, ולמי להפנות, וכן עושים את זה.
והיום אפילו חלק מהחבר'ה היו פה במפגש הקודם בתל אביב, במשרדים של גוגל, אז גוגל פתחו, הם סחרו שם משרד חדש של 7 קומות, 6 מהם הם יושבים, ועוד קומה אחת הם פתחו לקהל הרחב, לסטארט-אפים, לכל מי שצריך מקום, חינם ללא עלות, יכולים להגיע לשם, לשבת, לתפוס שולחן, קומה שלמה בבניין אלקטרה, קומה 26, נכון? קומה 26, רק צריך לתאם מראש, להיכנס, חפשו בגוגל קמפוס TLV, ותתאמו מראש, תירשמו, ותוכלו ללכת לשם ולשבת ביחד עם חבר'ה של גוגל, עם המון סטארט-אפים שיושבים שם, וממש לדבר, אם אתם צריכים רעיון. מה זה? סליחה? קמפוס TLV ביחד, חפש. וממליץ לכם מאוד, ממליץ לכם מאוד. מה שאני אוסיף, אני אגיד עוד. אני מאוד אוהב את באר שבע, ואני אעשה את כל המאמצים גם לעשות את זה אצלנו. כלומר, אני מדבר גם עם העירייה, שיארגנו לנו אולי גם מקום כזה בשבילנו, שאנחנו נוכל, שיהיה לנו מקום למפגשים, שאנשים יזמים לא יצטרכו לחפש לעצמם מקום. כלומר, זה בוא נגיד ככה החלום שלי לעשות את זה פה. ואנחנו בסופו של דבר נעשה את זה, וכמובן על ידי עזרה שלכם, שאנחנו נוכל לפתח את הקבוצה שלנו, כי כל שנה אנחנו נהיה יותר כוח, יהיה לנו יותר קל להשיג דברים, ואנחנו כן נוכל לעשות את זה. טוב, בואו נחזור לענייננו לגבי הפרויקט אופן סורס שהצענו לעשות. שיכול... מה זה? מתי וכמה זמן? בואו נגיד, עד סוף שנה שיהיה לנו משהו להציג לפחות שורת קוד. לא... ועוד משהו. אתה רוצה להשיג משאבים מהעירייה, אז נראה לי הכי טוב לעשות משהו שהוא יהיה לתועלת העירייה. לא יודע, משהו ששפר להם את מערך השירות. גם רעיון, אני לא... אנחנו... מה זה? תל אביב פתחו איתה עם עבור מפתחים. נכון, פה עד כמה זה מתקדם, אתה יודע. תשמעו, קודם כל, הקטע הוא שאני כן ארצה, אני לא חושב שזה המקום עכשיו להתחיל לזרוק רעיונות. אנחנו רוב הסיכויים שנפתח איזשהו מסמך. בדרייב, שיהיה לנו נוח לכולנו להשתתף בו ולשנות ולהכניס דברים. מה שכן, אני רוצה מכם, קודם כל, כמה אנשים כן ירצו להשתתף בפרויקט? כמה מכם מתכנתים? בשבילך יהיה תפקיד ניהולי. אתה תשתמש בטרלו לנהל אותם. יופי, טוב מאוד. כמה מפה הם מפתחי ווב? כמה? מפתחי ווב. מה זה אומר, PHP וכאלה? כן. יופי, טוב מאוד. כמה מפתחי מובייל? אני ל-iOS במקרה. מובייל מה? אנדרואיד. כמה הם מצייר יפה? עוד לא יספו את הדרך. לא, זה בעייתי. אתה יודע את זה? יש לי מעצבים בסיף. יאללה, איזה יופי. יש לי מישהו ש... יופי. אז אנחנו יכולים להרים דבר כזה? מצוין. טוב מאוד. כמה שפות? Java? PHP? Objective-C? JavaScript? פייתון? כן, כן, כל מה שאמרת, חוץ מ-Objective-C. Go, שאלה, יופי. טוב, אז אנחנו נפרסם את זה. בואו, אולי אנחנו, אני אספר לכם איזה רעיון היה לנו. אני לא יודעת כמה זה נוגע לכם וכמה זה יעניין לכם, אבל אולי יש איזשהו כלי, אולי זה גם ייתן לכם רעיונות. יש איזשהו כלי שנקרא Asset Studio, פשוט אני בא, אני מפתח אנדרואיד ואני בא מעולם הזה, אז זה יותר נוגע אליי, אבל רציתי להציע לכם לרצות. יש כזה כלי... Asset Studio, זה איזשהו... Asset. אני אסביר לכם מה זה, כלומר, ברגע שאתם יוצאים איזשהו פרויקט, רוצים לעשות התאמה של גרפיקה, שזה אייקונים, כל מיני כפתורים וכל מיני שטויות כאלה שקשורות לגרפיקה יותר, ואתם רוצים לפתח את הפרויקט שלכם, אתם צריכים לעשות התאמה בגלל שאנדרואיד רץ על מלא פלטפורמות, זה לא כמו אייפון שיש לך 2-3 מסכים, צריך לעשות התאמה של אייקונים לפי רזולוציות ותכסויות פיקסלים שונות. אז הרבה מפתחים הסתבכו עם זה, ונפתח אופן סורס, פרויקט אופן סורס בשם Asset Studio, שהוא בעצם נותן לכם אפשרות לקחת ב-High Resolution איזשהו אייקון או תמונה, לזרוק אותו בפנים, היא יודעת לזרוק, לייצר אייקונים בגדלים שונים, בתיקיות שונות, בסיומות מה שצריך והכל, עושה לכם את העבודה מאוד פשוטה וקלה, נותן גם את השמות מתאימים לפי הפקד שאתם בחרת. מאוד פשוט ונחמד, ממליץ לכם לבדוק את זה, מי שמתעסק בפתאום באנדרואיד. מה שחסר שם, חסר שם אפשרות של ליצור ולרנדר, מישהו מכם שלא מכיר, אנדרואיד שמפתחים אותו, אז יש את הקוד ואת כל הביזנס לוג'יק והכל קשור בג'אבה, וכל העניין של UI הוא פשוט מורכב מ-XML'ים, שהם נותנים הגדרות לפקדים, איפה נמצאים והמקומים שלהם. אז חסר מאוד בכלי הזה האפשרות של לרנדר XML שמייצג UI. כלומר, לקחת את התמונות, לזרוק אותן, להגדיר שאני רוצה את ה-UI הזה לטאבלט,
לטלפון קטן, לטלפון גדול, שיהיה את כל ה-UI מוכן לכל הפלטפורמות, ומוציא לה, אני זורק אותו בפנים, בכל אפליקציה שנראית מצוין, בכל המכשירים, ולא צריך לשבור את הראש של המידע לזה. לא פשוט לאפיין את זה, אבל אפשרי. אוקיי. אז אני מציע שאולי אנחנו כן נוכל להצטרף לזה, אם מישהו מעוניין, אם לא, אז אנחנו כמובן תוכלים לרעיונות ושאר כך כל דבר אחר. זה סתם רעיון שקפצנו מתוך צורך ממשי, ובאמת שהרבה אנשים בעולם צריכים אותו, כלומר זה אפשר להרוויח פה שם עולמי, כי כל עולם והפוטו משתמשים בזה. זהו, אז בגדול השרביט עובר אליכם, אני אשתף עוד היום או כבר מחר בבוקר, אני לא יודע, לא בטוח שאני אספיק היום, בכל מקום, צריך לראות את המשפחה. והכי חשוב, זה כדי שאנחנו נצליח, באמת נוכל להתקדם ולא נהיה קבוצה של 15-20 חבר'ה, זה באמת כל אחד בתחומו, להביא חברים, להסביר להם. אני אשתדל להביא מרצים כמה שיותר מעניינים, קודם כל, לגבי מרצים. יצא לדבר עם חן לגבי זה. איזה תחומים מעניינים אתכם? לאיזה כיוון אתם רוצים לקחת את הקבוצה? פיתוח. פיתוח זה יפה, פיתוח זה מאוד... לא, יש לך את ה... לא, יש לך פה את... מובייל, וב, אוקיי. גוגל טיווי, וב, וב הייתי אומר. הורידו את האפשרות הזאת. אני מתאר לעצמי שאנחנו צריכים להישאר בפילד שלנו, שזה מובייל וווב, זה הכל. כן. יש מישהו שרוצה עוד הרצאות באיזה שהם נושאים מעניינים? ניהול. כמו מה? תגדיר מה זה ניהול. כמו שדיברנו פה על סטארט-אפים, כן, אני הייתי שמח... יזמות אתה מתכוון? אולי לשלב יזמות וקורפורט. אני הייתי שמח על קורפורט. אני אוהב חברות גדולות. אוקיי, אני אנסה גם להביא לפה חברות גדולות, אולי אפילו נציגים חברות בדרום, כדי שיוכלו להסביר בעצם במה הם מתעסקים, אולי לעניין אותנו, ואנחנו נוכל לעניין אותם למי שמחפש עבודה. רגע, נראה לי שתחום ההרצאות שלנו צריך להיות יותר קשור לפרויקט שאנחנו עושים. אז אם אנחנו הולכים על הפרויקט שאתה הצעת, אז כמובן שנלך יותר לכיוון של ווב ולמובייל. זה... לא יודע, מה אתם אומרים? רוצים את הפרויקט הזה? אני מסכים איתך, ואני חושב שאי אפשר גם יותר מדי ללכת ליותר מדי תחומים, כי בסדר, אם אתה רוצה להציג את הרעיון שלך, דרך אגב, פורום? איזה מי? לא, לא עכשיו. אוקיי. אני חושב שכאילו, הרעיון שלך זה אחלה וזה, אבל אפשר לעשות משהו שיתרום כאילו, בוא נגיד, מהעיר, יתרום לקהילה, נראה לי זה... אני בעד, אני לא מתנגד, אני הצעתי את הרעיון שלי. לא, אני אין בעיה, אני אומר. שיתרום כאילו לקהילה, לאנשים משהו, אתה יודע, שיוכלו חלק מאנשי העירה. לא יודע מה הרעיון עדיין, אתה יודע, אפשר לחשוב על דימון הזה. אתם רוצים לעשות איזשהו brainstorming כזה, או שאנחנו נשאיר את זה לפעמים? כן, נשאיר את זה פעם. הבנתי. טוב, סבבה. אז אני חושב שאנחנו ניפגש עוד משהו כמו...